אוקיי. הכלים, הכלים שאנחנו צריכים לעבודות שפכטל, נמצאים פה על השולחן. מספרי פח, לחתוך את הפינות הקשיחות לפי מידה, אחרי שאתם מודדים ממטר. מטר, מן הסתם, למדוד את הפינות הקשיחות. סכין יפנית, יהיה לנו כל מיני גרדים בקיר, חתיכות נייר משפשופים שעשינו עם השופים, תמיד שיהיה בכיס, מגרדים. יש לנו את הידיות, החלק הכי חשוב למעשה. בידיות יש לנו ידית של 6 אינץ' ויש לנו ידית של 10 אינץ', זה הדברים שאני ממליץ, יש אנשים שעובדים עם 12 אינץ' או 14 אינץ', ויש כלים רחבים הרבה יותר שאנחנו נלמד אותם בפרק אחר ליד תקרה. אז ה-6 אינץ' תמיד תיקחו מראיות של חברות מתקדמות, עדיף אמריקאיות או גרמניות. יש להם את הגמישות האופטימלית, יש להם את הסכין, זה למעשה זה באנגלית, זה נקרא knives, זה סכינים. יש להם את הסכין האולטימטיבי, הן ברכבים והן ב... ויש להם פה את הזווית הזאת שאנחנו צריכים אותה בשביל הפינות הפנימיות, נלמד גם את זה. חשוב שהידיות שלכם יהיו מושלמות, איכותיות וברמה גבוהה. ויש לנו את המלאג', אני אוהב לעבוד עם מלאג', יש כאלה שעובדים לעבוד, אוהבים לעבוד עם תבניות, כמו תבניות של עוגת פס, ממלאים את החומר בפנים, אני פחות אוהב את זה, זה פחות מתאים לאנשים שהתחילו עכשיו, כי זה המון חומר בפנים, מתחיל להתייבש בדפנות, מסבך את כל העניינים, תתחילו עם מלאג', אחר כך אתם יכולים לעבור לדברים אחרים. סרט נייר משוריין, זה סרט נייר שמתאים לחיבורים בין לוח ללוח, בין לוח לקיר, שאני הופך את זה לפינה, את הדור החדש, לוח ללוח, שעתיד להחליף את הסרט נייר משוריין, הפיבר, שזה יריית בד פיבר, שהוא עשוי מסיבים, הוא עשוי מסיבים קצרים, לא מסיבים ארוכים, פעם היה מסיבים ארוכים, והיו יוצאים כל מיני דברים ושוונצים, היה מסבך את העבודה, הדבר הזה הופך להיות חלק מהשפכטל, הוא בעובי של 0.2 מילימטר, הופך להיות חלק מהחומר, מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד נוח, ועושה עבודה מושלמת. יש לנו את הפינות, נזיז את הכל לפה, נתרכז בפינות. אגב, יש לנו עוד איזה פרט אחד קטן, לפעמים קורה שאנשים לא שמים לב ונקים את הרצפה עם השפכטלים היקרים. השפכטלים לא זולים. מחירים נעים בין 40 ל-80 שקלים ולפעמים אפילו יותר. אל תגרדו איתם את הרצפה. והיה וגירדתם, נפגם לכם פה חלק מהסכין, נראה לכם פתאום איזה חריץ קטן שאי אפשר להיפטר ממנו. ושתשפכתלו את הקיר, שתורידו קצת שפכתל, אתם תראו כל הזמן פס תמידי שיש לכם. מה שאתם עושים, חותכים נייר זכוכית, לא משנה העובי, חותכים נייר זכוכית, מניחים אותו על ה... ופשוט משייפים את הקצה, איזה חצי דקה, והדבר הזה הופך להיות מושלם, הוא פשוט נעלם ומוחק אותו. בואו ניכנס לפינות, נתחיל מלמטה למעלה. יש לנו את הפינה המשתנה. פינה משתנה, כשמה קני, אני יכול לשנות את הזווית. אני יכול לשנות את הזווית שלה, לפתוח, לסגור. היא נחשבת לנמוכה ביותר באיכות שלה מכל הפינה. זה לא משמש כמגן פינה. לא מגן פינה, לא לשים אותו במקומות שיש תעבורה של אנשים. עוברים אנשים, יש סכנה שיפגע הקיר, לא להתעסק עם הדבר הזה, רק במקומות שאינם נגישים, למעלה, מדף עליון, דברים כאלה. הסיבה הפשוטה, זה מורכב משתי מתכות מנותקות. כל מכה, והדבר הזה נפתח לשתיים. אז שימו לב לגבי זה. הכרטיס כניסה שלכם לעולם הפינות הקשיחות, זה הפינת אפס. זה הפינה הזאת. הדופן שלה היא צרה יותר. היא פינה קשיחה סבירה. היא פינה קשיחה סבירה. אפשר לעבוד איתה גם כמגן פינה, אבל אני לא הייתי מסתכן לשים אותה במקומות של אם יש לי קיר במטבח, ואני יודע שכל היום עוברים שם אנשים, ויש סכנה לפגיעה, לא הייתי משתמש בה, הייתי עובר לפינה הקשיחה.
פינה קשיחה, תופע נייר, בנדקס, מאוד מאוד חזקה, מורכבת מזווית של 90 מעלות אחידה, כיחידה אחת, ומה שנותן לנו הגנה מאוד מאוד חזקה לקיר. את הפינה אפס, או פינות מתכת חשופות, אנחנו מבריגים. יש גם כן לחצנים מיוחדים, אפשר להבריג את זה לקיר. את הפינה תופעת נייר, אנחנו משפחתלים, מדביקים אותה, עושים לה טייפינג לקיר, אנחנו נוגעים אותה. ותמיד שיהיה לכם מבריגה, או מבריג פיליפס בכיס, ברגים שבולטים ומשולפים. השלב הראשון שלנו בעבודות שפחתל זה החומר. שפחתל אמריקאי, אנחנו פותחים אותו. כשאנחנו פותחים אותו, החומר קשה, החומר מוצק, בדרך כלל יש נוזלים למעלה, ומה שאנחנו צריכים לעשות זה לערבב אותו. או שאנחנו מערבבים אותו בצורה ידנית, אנחנו משחקים עם החומר, פותחים אותו, את השכבה העליונה רק, או שאנחנו עושים את הערבול עם מערבלת, והופכים את החומר לגמיש יותר, הוא נפתח, אפשר למרוח אותו בקלות. ואנחנו נשאיר אותו בתוך המים, ואתם יכולים לראות שמיד אחרי הערבוב, תראו איזה חומר יש לנו. מה? זה חומר לעבוד איתו. זה תענוג לעבוד עם החומר הזה. הוא חלק, הוא אחיד, אפשר למרוח אותו בקלות, יד ראשונה, יד שנייה, יד שלישית, אנחנו נלמד את זה, מיד אנחנו ניכנס. אז אני סוגר את הפח.